יורד משער שכם, מה שהם קראו לו שער סטפנוס, עובר מתחת לגשר ויוצא דרך שער הבורסקאים, אז אנחנו בדיוק על הרחוב הזה עכשיו, כן? פה הקשתות של הגשר, המנהרה המפורסמת, אבל אחד הדברים שמאוד בולטים לעין זה שאלמלא ידעתם שיש פה גשר מכל מיני מקורות ספרותיים, לא כל כך מנחשים את זה, במיוחד כשעולים לרחוב השלשלת. אין את התחושה שאתה הולך על גשר. זה בנוי. אז זה נכון שמי שהולך באירופה ומטיין רואה גשרים שגלויים עליהם בתים, וזו תופעה רווחת. אבל פה גם זה היה קיים, ואנחנו יודעים מתי זה התחיל. כלומר, אנחנו ממש יכולים לתארך את זה, וזאת היא נקודה שהיא מאוד חשובה להמשך הדרך. אנחנו נתחיל ללכת ונדבר תוך כדי, כי אנחנו פה רואים את ההתהוות של ירושלים המודרנית, ירושלים העתיקה המודרנית, אם אפשר לקרוא לזה ככה. פה אנחנו מתחילים אותה, כי יש את התקופה הצלבנית והיא נגמרת, ואחרי שהתקופה הצלבנית נגמרת, אז מתחילה תקופה חדשה, והיא מה שיש לנו פחות או יותר בשינויים כלים מה שיש לנו היום. כמו שאמרנו, פה אנחנו נמצאים על הגשר שמתואר עד המאה ה-13, במאה ה-14 הגשר הזה נעלם מהעין, כלומר בונים משני צידיו, אפשר לראות את הבנייה הממלוקית המאוד מאוד מאוד אופיינית. אני עוצר פה בנקודה הזאת ואני אסביר לכם למה. אחד הדברים שאנחנו נעסוק בו היום זה מתי מתחילה התקופה הממלוקית בירושלים. כלומר, אנחנו מאוד רגילים להגיד, התקופה הממלוקית 1260, קרב אינג'לוט, כל מיני נתונים כאלה. חברים, תעשו מקום לאנשים הטובים. אבל בירושלים התופעה הזאת היא קצת שונה, ואנחנו נראה את זה באופן ברור. יש פה כתובת. כן, המבנה הזה יש פה, זאת ספרייה שנבנתה בסוף המאה ה-19, חלידיה. יש בה כל מיני כתבי יד וספרים ודברים נורא מעניינים, אבל מעבר לכך, יש פה כמה כתובות, יש פה, היא נכנסת למבנה שהיה קיים, מבנה קבר, עם כתובות מהמאה ה-13 למעלה או מהמאה ה-14 למטה, כאשר הכתובת למעלה מדברת על שנת 1246. עכשיו, 1246 ובמדומי התקופה היהודית, עוד לא הממלוכית, הצלבנים עוזבים את ירושלים, למי שזוכר, ב-1244. אז זה ממש משהו מאוד מאוד קרי באותה תקופה. אז זה הדבר הקדום שיש פה מבחינה מוסלמית, להוציא כמובן את מה שדיברנו עליו בשבוע שעבר, וזה את הבנייה או הסבת המבנים שנעשית בידי סלאח א-דין, כמו חנת הסלאחיה ליד כנסיית הקבר, ומדרסת הסלאחיה שזו כנסיית סנטה אנה, ומדרסת אל-מועזמיה שנמצאת מצפון לצפון הר הבית, אבל בסך הכל רוב הפעילות היא פעילות ממלוכית והיא פעילות של מאה ה-14 ואנחנו כבר נדבר עליה. בינתיים תסתכלו על הרחוב הזה, תסתכלו על המבנים, אני לא אכנס עכשיו לכל אחד ואחד מהם, אנחנו לא נצא מזה, אבל תסתכלו על הדברים האופייניים, אפשר לראות את הסורגים האלה שמאוד אופייניים, אפשר לראות פה למעלה את את התשף, את דמויית הקונכייה ואת הנקיפים המכונים מוקרנס, אפשר לראות את המשחק בין אדום ללבן ולפעמים בין שחור ללבן שמכונה אבלק. אלה דברים שאפשר ללכת איתם ולראות אותם בירושלים הרבה. אפשר לראות פה סמלים הרלבים של הממלוכים, למשל הגביע שיש פה, שר המשקים פחות או יותר, מתרכזים, לא יודע מה, הוא יראה משקים, מוסלמים טובים לא אמורים לשתות דברים עובדים בגביע בדרך כלל.
כמה דברים בקשר לשער השלשלת. דיברנו בשבוע שעבר מעט על הר הבית הצלבני. אוקיי, אז פה בתוך השער הזה יש הרבה אלמנטים שנלקחו מבניינים שהם בניינים צלבניים בעיקרם. זה מתחיל עם העמודים התאומים האלה כאן וכאן, זה הולך עם העמודים דמויי הפמות שיש בחלק הפנימי יותר. גם בשער הימני וגם בשער השמאלי אפשר לראות אלמנטים צלבניים. לקחו אותם ממבנים שהיו קיימים, אמרתי לכם, הרבה מבנים שהיו קיימים על הר הבית, בורקו על ידי, ולא אמרתי לכם, אמרתי בהזדמנות אחרת, הרבה מבנים שהיו קיימים על הר הבית, פורקו על ידי הממלוכים ועל ידי האיובים והפכו כן עברו לשימוש משני. חלק מהעניין של להפוך דנוצרית, להשכיח את הנצרות מתוך המקומות המוסלמים באופן מובהק. המקום הזה, מי שמכיר, זאת המדרסה המפורסמת על שם טנקיז, על טנקיזיה. גם פה אפשר לראות את הסמל של הגביע, כבר העירו לי. כן, טנקיז היה בעל, החזיק בגביע, הוא היה שם משכיל או משהו מהסוג הזה, והיה לו את האטריביוט הזה. וגם מי שנמצא שם בתביע, גם הוא היה פה יש את אחד הסבילים בכניסה להר הבית, וכך אנחנו נרחיב בהמשך. ברשותכם לרחוב שנקרא רחוב מוכרי הכותנה או סופר קטני, אחד השווקים היפים של ירושלים. בסופו השער שאני הכי אוהב של הר הבית, שער מוכרי הכותנה, הוא כבר סגור בשעה הזאת. יש פה שני מרחצאות, מרחץ עלה על דין שנמצא מזרח עלינו, מערב עלינו, חמם השיפה. ובאמצע אתם יכולים כבר לראות פה את השלט המודרני של המרכז הלימודי ירושלים של אוניברסיטת הטלקוז. אפשר לראות גם כן את האטריביוט של טלקים שנמצאים פה בחן הטלקוזיטיה, שהפך בשנים האחרונות למרכז לימודי ירושלים של אוניברסיטת הטלקוז. ירושלים, יש כאן כתב עת, זה נקרא ג'רוזלם סטאדיס, ובחלק
כדאי להעיף פה מבט מאיפה מדי פעם אנשים זה באנגלית, בעיקר באנגלית טוב, בואו, אנחנו עכשיו במוס של ישראל מעניין ומאוד רלוונטי גם למה שאנחנו הולכים לדבר עליו במשך הסיור אנחנו עוזבים אותו ואנחנו עולים במעלות המדרשה כי אחרת אנחנו זה הסריים? זה לא בדיוק לא אנחנו מתחילים לדבר על הדברים האלה יש לנו פה עכשיו ברוך השם לא מעט זמן אבל אני לפני שאני רוצח בנו. אני מדבר על מה שיש ומה שאין. אני רוצה לומר כמה דברים על על המקורות שיש לנו על התקופה הזאת התקופה הממלוכית כן, כמה שהיה לנו לא מעט מקורות על אודות התקופה הצלבנית בתקופה הממלוכית יש לנו עוד יותר עוד יותר מקורות מאשר יש בתקופה הצלבנית מה שנותן לנו שפע עצום של מידע והמידע הזה הוא גם כן מידע מאוד רלוונטי כי הרבה מאוד מהדברים שרדו אפילו בשמותיהם אפשר לראות אותם, אפשר לזהות אותם, אפשר לגעת בהם זה לא משהו נדיר שמדברים על איזשהו בית שהיה קיים בתקופה הרומית ואף אחד לא יודע איפה הוא נמצא או בתקופה הביזנטית פה ממש הבתים עומדים במלוא גובהם ואפשר לדעת במה מדובר. ובכל זאת, מקור בעל חשיבות עצומה להכרת ירושלים הממלוכית, זה ספרו של מוג'יר א-דין על ההיסטוריה של ירושלים וחברון. הוא כתב, אתם יודעים, פעם אחת הייתי באיזו ספרייה בחול והלכתי לחפש את הספר של מוג'יר א-דין ונתקלתי במדף שלם של ספרים. הבן אדם היה קאדי, היה בן אדם מלומד, היה מורה הלכה מפורסם וידוע וכתב ספרות תשובות ופסקים נרחבת. וכמו שאמרתי, תתארו לעצמכם רב שכותב ספרי הלכה וספרי שאלות ותשובות וכל מה שאתם רוצים, אתם יודעים מה, יש לו תחביב, הוא גם אוהב לבשל, הוא כותב ספר בישול. ופתאום כולם מצטטים את ספר הבישול שלו. אז זה פחות או יותר מה שקרה למוג'יר א-דין. הוא כתב ספרות ענפה בתחומי ההלכה האסלאמית ומצטטים המון את ספר ההיסטוריה שלו. אז הוא היה קאדי פה בירושלים, הוא יליד רמלה והספר שלו הוא מקור חשוב ביותר בגלל שהוא ממש ערב התקופה העות'מאנית הוא מתאר לנו
את העיר לא בניין אחד אחרי השני, אלא חלוקה תמטית, מה שיש בתוך החרם ומה שיש מסביבו, והמדרסות והזוויות והשווקים והכנסיות וכל דבר בנפרד, אבל בסך הכל הוא נותן לנו איזושהי תמונה מאוד מאוד מפורטת של ירושלים. הקבר שלו נמצא, הקבר שלו נמצא ליד קברה של מרים בנחל קדרון. תודה על הער. מי שרוצה לעלות לקברו אחרי הסיור יכול. לא עולים בו חמש ניסן. איי. שלא צריך לרדת לקברו. תעשה שם ברכת האילנות ואז. אוקיי. דיברנו. העניין נסגר, כן? אז זה מוג'רדין. בנוסף לזה, כן, אתם יודעים, ב-1969 הייתה השריפה המפורסמת באל-אקסה, שנשרפו בה כל מיני דברים חשובים, ובמיוחד המנבר המפורסם של נור א-דין. ובעקבות זה היה שיפוץ באל-אקסה. ב-69 הייתה השריפה, בעקבות זה היה שיפוץ. בזמן השיפוץ, מי שהפתחה מגירה, ויצאו לה מאות מסמכים של בית הדין השאפי של ירושלים בין השנים 1390 ל-1400. זהו מקור לא אכזב של מידע על אודות ירושלים המלוכית. את רוב החומר הזה פענח מזרחן בשם דונלד ליטל, כמובן שהם לא נתנו את זה לישראלים לטפל בחומר הזה, הוא טיפל בזה דונלד ליטל, אבל בסך הכל החומר הזה הוא חומר זמין. בסדר, תעשו מקום באמת שיהיה אפשר לעבור, תשאירו מעבר. אז אותו דונלד ליטל פענח את רובו. כבר ב-1985 כתבה חוקרת בשם חודה לוטפי ספר שלמרות שנקרא עם הכותרת הנפלאה על קודס על מבלוקיה, הוא כתוב באנגלית, והוא מתאר את ירושלים על פי תעודות הר הבית. הקובץ הזה נקרא תעודות הר הבית, וזה באמת מחקור לא אכזב, שבשמה באמת מדברים שפלוני נתן את הבית שלו שגובל, כמו שהיה לנו עם הצלבנים, אותו דבר. מקור ענק, וזה מרוכז בעשר שנים, יש שם חומר על יהודים ועל לא יהודים ועל נוצרים ועל כאלה ועל אחרים, כמה שאתם רוצים. שווה ארץ לגניזה, זה הגניזה הירושלמית. שאלו אם זה שווה ארץ לגניזה. טוב, אז לא, כי הגניזה בכל זאת מכסה מאות שנים והיא הרבה יותר גדולה, אבל עדיין זה חומר מאוד מאוד חשוב. ובאיזשהו מקום הריכוז הזה של מסמכים סביב תקופה מאוד מאוד מצומצמת מאפשר לתת תמונה מאוד מהימנה של מה שקורה באותם עשר שנים. מעבר לזה יש תיאורים לא מעטים של עולי רגל, ויש איגרות, איגרת מאוד מפורסמת, כמה איגרות, אבל אחת מפורסמת במיוחד של רבי עובדיה מברטנורה, שכותב תיאור מאוד מפורט על מה שהוא רואה וחווה בירושלים בזמן שהותו פה בסוף המאה, והוא ממש בן זמנו של מוג'יר א-דין, כלומר רואים את הדברים משתי זוויות, וזה מאוד מעניין לראות את זה, כך שבאמת אנחנו יודעים הרבה מאוד על העיר. עכשיו אני רוצה בכל זאת ברשותכם קצת להשתמש בחומרים שאנחנו הכנו לנו כאן היום בקשר לסיור הזה. אנחנו נתחיל עם העמוד הראשון באופן מפתיע. יש אופקים של הדברים? מה הייתם? מה? כל אחד היה צריך להדפיס לעצמו. בסדר, אתה יכול לקרוא איתי. כן, כן, אז הנה אתם, אני התחלתי לעשות את בסוף הקיאש, כי זה היה יותר מדי עבודה, לנסות לשים את הדברים הזה באיזשהו הקשר של מסלול, ואז
גם כן עכשיו השתבש את מסלול, אז גם כן הכל לטובה. כן, אז היינו כבר במדרסת התנחזיה, כן, נמצאת מחוץ לשער השלשלת, ומייסד ההקדש הזה הוא אמיר בנקיז הנסרי, נציב שם, זאת מדרסה גדולה מאוד, שנייה, אין לה שנייה לה במדרסות, וכן הלאה וכן הלאה. והיא נבנתה ב-1328, והוא נפטר ב-1340 מהרעלה, עם חל לא על הרחתיו. איפה עמת המים הזאת? רואים אותה היום? מה? עמת המים הזאת, רואים אותה? איפה? שתי שטורות קודם. כן, כן. זאת עמת המים שמקיעה לזה, רואים, קיימת, כן? הוא קבע לכותל את הספירה. אוקיי. איסקנדרון הזה לדעתי אלכסנדרטה היום בטורקיה. הסיפור של כלי המתיחות. כן, אני חושב, אני לא בטוח. יש אפשרויות נוספות. טוב, אבל עכשיו אתם רואים איך שהוא עושה את זה. שערים, שערי הצד המערבי. אז לא הגענו לשער אל ראונמה, שזה נמצא בפנינה הצפונית מערבית, היינו בשער המאבק, והוא נבנה בימי אלמלק אלמועדה מיסא, כלומר עוד בתקופה האיובית. כן, ואומרים שזה השער שאליו קשר גבריאל את אלבורק בליל המסע. עכשיו, אם אתם זוכרים, שבוע שעבר דיברנו על הויה דולורוזה שעברה בהר הבית, אז ניחוש שהיא עוברת על המסלול הזה. כלומר, היא נכנסה דרך שער הרחמים, עברה את הר הבית בפנים, יצאה בשער הזה, כן? נבנה מחדש בימי אלמלק אלמועזם, כן? ובהחלט יכול להיות שזה המעלה שדרכו הלכו לכנסיית הקבר, בהמשך הדרך אנחנו עוד נגיע לשם. השאלה? ויה דולורוזה של... שאלו אם ויה דולורוזה המקורית היא לא ויה דולורוזה של ימינו, אכן לא. אוקיי. רגע, כשכתוב, זה השער אליו קשר גבריאל את טל בורק בליל המסע, זה לא בכותל הדרומי, איפה שיש את החור ששם הוא קשר. אוקיי. זה... המסורת צריכה הייתה לעבור מתישהו. טוב. אז היא עברה. אז היא עברה. זה בדיוק בקצה השני, הצפוני. חברים, שואלים פה על המסורת ש... אלבורה קשורה בכותל הדרומי וגם לכותל המערבי, כידוע לכם קוראים אלבורק וכן הלאה וכן הלאה. אז זה הפינה הלחצונית. מוג'יר הדין לא חשב ככה. אוקיי, מי שחושב כך שזה בכותל חולק על מוג'יר הדין. אני לא צריך מעבר לזה, לא צריך לתרץ להם ולא צריך שום דבר. יש מסורות, וזה שיש מסורות שונות, אנחנו לא נופלים מזה כמו שאתם יודעים. יש מסורות שונות בנצרות, ביהדות, גם באסלאם יש מסורות שונות, תרגעו. כן. לו ידעתם כמה ספרות יש על המסע הזה של הנביא מוחמד, האם זה באמת היה מסע? האם... חלום לילה. לא, מעבר לחלום לילה. האם הנביא באופן גשמי עשה את הדבר הזה, או שזה מסע שהוא לא חלום, אבל מסע רוחני? זאת יש אלה שאלות מאוד גדולות שיש עליהן טילי טילים של ספרות מוסלמית שמשוברים את הראש להסביר מה בדיוק היה שם. אתם רוצים? אתם מוזמנים? אני יכול להפנות אתכם לספרות? יש בלי סוף. נקודה. כן? דיברנו על שער אל-חדיד, יעני שער הברזל, שער יפה, בנוי בצורה מוכרת, ליד הכותל הקטן, מי שמכיר. שער אל-קטנין, שער גדול בעל מבנה מושלם, נכון.
כן, ממנו יוצאים לשוק מוכרי התותנה, ראינו. ב-1336, שער הטהרה. שער השלשלת ושער השכינה, זה שני השערים הצמודים, כן, מי שעומד בשער השלשלת רואה שיש שער השלשלת שדרכו נכנסים ועוד אחד שלא נכנסים דרכו. הלו. שלא נכנסים דרכו. השער הזה שלא נכנסים, זה נקרא שער השכינה, והם מהווים את הכניסה המרכזית להר הבית, דרכו, ויוצאים ונכנסים האנשים. זאת משום שהוא מוליך אל מרבית שווקי העיר ורחובותיה, לפנים קראו לו לשער השלשלת בשם שער דוד. יש מושג שכינה אצל המוסלמים? כן. שער המוגרבים, מכירים אותו. הוא נקרא בשל קרבתו לשער מסגד המערבים. בו נערכת התפילה הראשונה בהר הבית, כן? מסגד המערבים זה מסגד שנמצא עד היום, כן? למעלה. התפילה של המלאקים, כן? יש ארבע אסכולות באסלאם הסוני, ארבע אסכולות עיקריות. החמבלית, עליה נמנה מוג'יר הדין, השאפית, עליה נמנו אלה שכתבו את תעודות הר הבית שאנחנו ראינו, המלאקים ו... ברח לי, אני אזכר תכף, כן? וכן משום שממנו יוצאים אל שכונת המערבים. שער זה נמצא בפינה הדרומית מערבית של הר הבית, הוא נקרא גם שער הנביא. כן, אמר הנביא, אחר נשאני גבריאל עד שנכנסתי לעיר משערה הדרומי. הוא בא וקשר אליו את הלבורה, כזה אם אתם רואים, הוא מביא את שתי המסורות, ושתהיו רגועים. אחר נכנסתי למסגד דרך שער בו נוטים השמש וירח. אמרו קובעי זמני התפילות של ירושלים, אין בהר הבית שער מתאים לתיאור זה חוץ משער המערבים. אם נצרף את שמונת צד המערבי של הר הבית שנמנו לאל לשלושת שערי הצד הצפוני, תקבל 11 שערי כניסה להר הבית בצד הצפוני ובצד המערבי. אין שערי כניסה לא מדרום ולא ממזרח. הנה אנחנו במאה ה-15, שער הרחמים סגור. וכמובן יש, אני לא נכנסתי פה לכל הסיפור הזה, אבל שער הרחמים, מופיעים עוד שלושה שערים שהם חסומים בתיאור של מוג'יר הדין, אני חסכתי לכם אותם, אבל זה מה שמופיע, רק צפון, רק מערב, כן? וכמובן שרואים שרוב התנועה באה מהמערב באופן ברור. המקומות שלהם לא נכנסנו, כן, כשרצינו פה, עברנו ברחוב הגיא, רציתי לפנות ימינה וידידינו ממגב אמרו לי תפנה שמאלה, אז שם יש, נמצא שער המשגיח ברבל נעתק, ויש שם שני מבנים שנקראים ריבת, ריבת אל מנסורי על שמו של קלעון וריבת אללה דין אל בסיר שהוא נמצא ממול. עכשיו, הוא חשוב לנו בגלל שהריבת הזה הוא משנת 666, שנה יפה כזאת, אנחנו כולם אוהבים אותה, והוא המבנה הממלוכי המוקדם יותר שאנחנו מכירים בירושלים. עכשיו תשימו לב, וזאת היא נקודה שאני רוצה להפנות את תשומת הלב, אתם תראו שיש פה המון המון טקסטים, כן? של, או על הרבה מאוד בניינים שנבנים ב-1330, 1340, 1350, 1360. זאת היא תקופה שבה מתפתח הרובע המוסלמי כפי שאנחנו מכירים אותו היום, ואי אפשר להתבלבל. אנחנו רואים את הבניינים הנפלאים האלה שעומדים פה ממולנו במלוא הדרם היום, הם נבנים אז. במשך עשרות השנים האלה, כן, זה ארמון הגבירה, תומשו. אבל זאת התקופה שבה נבנים הבניינים האלה. ואני עכשיו רוצה להעלות בפניכם שאלה. הסולטן הממלוכי הבולט במאה ה-13
זה לא קלעון, אלא בייברס. בייברס, מעבר לכך שהוא היה לוחם נועז, מעבר לכך שהוא היה פוליטיקאי מוכשר, הוא גם כן היה בנאי גדול, והוא בנה בלי סוף. אנחנו מכירים את הגשר שהוא בנה בלוד, ואנחנו מכירים את הבנייה שלו ברמלה, ואנחנו מכירים את הבנייה שלו בצפת, ואנחנו מכירים את הבנייה שלו אפילו בקלת נמרוד הנידחת ובירושלים. מה קורה בירושלים הממלוקית בין 1260 נאמר פחות או יותר ל-1320? שקט, כמעט לא כלום. זה אחרי החרב, אבל 1320. יפה, אבל מה קורה במשך 50-60 השנים האלה? כלומר, למה בייברס לא עושה שום דבר באזור הזה? אנחנו עדיין לא התחלנו בכלל לספר על מה שהוא כן עושה. אנחנו לא נלך לספר על מה שהוא לא עושה, בואו נספר על מה הוא כן עושה. תראו, דיברנו קודם על הוויה דולורוזה בנתיב הצלבני שלה, אנחנו הולכים בו כרגע. יש ויה דולורוזה בנתיב הממלוקי שלה, שזה מה שהולכים בו היום כל הצליינים. זה הרחוב שהולך מצפון להר הבית, כן, נכנס בשער האריות, מגיע להוספיס, עושה שם פנייה שמאלה וימינה מיד, וממשיך לעלות ברחוב שנקרא ויה דולורוזה, עד שהוא יוצא, אחד שהיינו שבוע שעבר, באותו מקשט ליד התחנה השביעית. שם הוא מגיע לכאן אל זית, עובר לתחנה השמינית, ואז עושים איזשהו סיבוב מצבים ונכנסים לכנסיית הקבר. זה מה שעושים היום בתור דרך האיסורים המודרנית. אבל היא נוצרת, הדרך הזאת, במחצית השנייה של המאה ה-13. המחצית השנייה של המאה ה-13, להזכיר לכם, זאת התקופה שבה הצלבנים נלחמים על חייהם, יש שנאה ותאוב עזים מצידם של המוסלמים כלפי הפרנקים, בוודאי הנצרות המערבית. 1300? לא, 1200 ו. כן? תחילת הגיבוש של זה, זה לא על ידי הפרנציסקנים? במאה 14? תמתין. יש סלידה עזה מכל מה שיש קשור בכלל בנצרות ובנצרות מערבית באופן פרטי. ואז קורה משהו מפתיע. היכן בעת, מתי הולכים בויה דולורוזה? בפסחה. בקיצור, בפסחה. אז גם המוסלמים עושים חג בפסחה. בנבי מוסא. כן. כן. כאשר אכלנו את זה. כן, הם הולכים לנבי מוסא. עכשיו תבינו מה קורה פה. במקום שהם ייקחו את הנזיר המסכן שהולך פה עם הצלב ויגידו אותו, הולך עם הצלב, טוב שבאת, וימסמרו אותו עליו ויעשו לו עוד כל מיני דברים שהם נהגו לעשות לנוצרים כשנחה עליהם הרוח, הם אומרים, אתם יודעים מה, אתם רוצים לעלות לרגל? תפנדלו, הם מפנים את העיר. כלומר, לוקחים את האוכלוסייה המוסלמית של ירושלים, והאוכלוסייה המוסלמית של ירושלים, כשהנוצרים עולים פה לרגל, ומה שהם עושים בעצם, הם חוצים את הרובע המוסלמי ממזרח למערב. כן, המסלול הנוכחי של הויה דולורוזה נכנס בשער האריות, מגיע עד הקרדו,
זה חוצה את הרוב המוסלמים ממזרח למערב, ולא רק שהם לא פוצים פה ומצפצפים, אלא שהם עוזבים את העיר ואומרים להם, יאללה, תפדלו, תסתובבו פה עם הצלמים והפסלים והצלבים שלכם בשקט, אנחנו לא מפריעים לכם, אתם יכולים להסתובב פה בשקט. זה די מדהים, צריכים לומר. זה מאוד לא אופייני לבייברס. כן, בייברס היה זולל נוצרים לתיאבון. והנה הוא עושה את ההתנהגות הזאת. האמת, אין לי מושג למה. כלומר, אפשר לראות פה שני דברים מעניינים בהתנהגות של בייברס כלפי הנוצרים. אחד, זה חוסר הבנייה שלו בירושלים. כלומר, הוא בונה נורא מעט. ודבר שני, הוא בונה את נבי מוסא בתור מקום עלייה לרגל אלטרנטיבי. אגב, זה נורא מעניין, הרי פסח קשור לפסח. ונבי מוסא קשור לפסח. כלומר, הכל איכשהו משתרשר על התאריכים האלה, ונורא מעניין הסיפור הזה. אין לי מושג למה, אבל מה שמביא אותנו לזה, שבעצם ירושלים הממלוק מתחילה את הקריירה שלה איפשהו במאה ה-14. היא לא מתחילה את הקריירה שלה בימיו של בייברס, גם לא ממש בימיו של קלאון, כן, בונה את הריבת הזה, את הריבת הזה, את המדרסה הזאת, בקטנה מה שקוראים לזה, כן? מה זה ריבת? ריבת, סליחה על שאני אבהיר, ריבת, שאלו. ריבת זאת מילה שיש לה המון המון משמעויות. משמעותה הבסיסית זה מקור משמר. כן? העיר רבת במרוקו היא התחנת משמר. מקום שני זה מקום שבו מתאכסנים אנשים. מקום שלישי זה מקום שהם יושבים בו סופים. יש פה סדרה שלמה של הוראות לשם הזה, לא ניכנס כרגע. אם אתם יודעים, הקבוצות שהולכות בהר הבית והמורביטון והמורביטת, כן? זה גם כן מהמילה הזאת, כן? הם אנשים שהם, כן? וזה בכלל מגיע מהמילה מרבות, זה כמושו קשור. אז בקיצור, סיפור גדול, לא ניכנס פה לכל העניין, עניין מאוד רחב, אבל זה, אלה הריבטים. אבל כמו שאני, מה שאני אומר, יש פה איזשהו סוג של אבולוציה של הרקמה העירונית, הירושלמית, לפחות בכל מה שקשור בבנייה מונומנטלית. שוב, הם לא נכנסים פה לשטח ריק. האזור הזה בנוי בתקופה הצלבנית. אף אחד לא הורס אותו, רגע. אף אחד לא הורס אותו. הם נכנסים אליו, אבל פה ושם הם באים ומפלסים את השטח ובונים את המפלצות האלה. כן? נגד זה, כן. מתי קירו את מה שאנחנו קוראים לו היום מנהרות הכותל? מתי קירו את מנהרות הכותל? כלומר, מתי בנו מאז לכך שנוצרו המנהרות? אני לא יודע בוודאות, אבל זה גם כן מריח ממלוקי. כי אם ככה הגיאוגרפיה הייתה שונה לגמרי, היה צריך להעלות, אם באים ממזרח, משער האריות, היה צריך לרדת למפלס המנהרות, ואחר כך לעלות חזרה על ה... תראו, אתם רואים שאנחנו עולים, כן? אנחנו נמצאים פה בעלייה, למטה נמצא הגיא. כלומר, מבחינה גיאוגרפית בוודאי יש ירידה ויש עלייה, ויש, כשהולכים מפה מזרחה, אז באזור של סנטה אנה יש נחל נוסף שנקרא נחל בית זיתה, וזה נחל קצר שיורד מהגבעה של התחנה המרכזית של מזרח ירושלים ורוקפלר וכן הלאה, ויוצר את הבריכות הענקיות האלה. אף פעם לא הבנתי איך הנחל הקטן הזה מזרים כל כך הרבה מים, אבל בגדול יש פה כמה וכמה תוואי שטח שהיום די נעלמו, אבל פה אתה רואה שאנחנו עולים, אי אפשר לפספס את זה, ואנחנו עולים ישירות מהגיא, כאשר אנחנו נמצאים, מי שנכנס לחפירות של
חמם השיפה ודברים נוספים שנחפרו שם מתחת לאוהל יצחק ודברים כאלה, רואה שיש מתחת והיה שם רחוב ובנו מעל לזה, וזה כנראה ממלוכי איפשהו במאה ה-14 בונים, משטיחים את השטח ובונים באזורים האלה, אבל יש פה בנייה ויש פה בנייה קודמת וזה איכשהו משחק אחד עם השני. כדי לדעת יותר טוב את כל הדברים האלה צריך לראות איפה יש כנסיות צלבניות. היכן שיש כנסיות צלבניות, אתה יודע שאתה נמצא על מפלס הקרקע של התקופה הצלבנית והממלוכית, אם היא ממשיכה. כנסייה כמו סנטה אנה נמצאת על מפלס הקרקע. לא צריך לכנסייה, איך קוראים לה מסגד שמה? אל מווליה, שנמצא שם למעלה לכיוון שער אורדוס. גם נמצא על פני השטח, הוא גם כן נמצא בעלייה, כן, האזור הזה של בית הצלם ודברים כאלה, זה מקומות שנמצאים בעלייה, אנחנו לא נמצאים פה בשטח שהוא מישורי, כן? וכן, באזור הזה יש בשלב מסוים מילוי של מבנים קדומים ובנייה מעליהם. טוב. ברשותכם, הרחוב הזה שלו היינו פה בתקופה הממלוכית, תדפדפו, יש את הרחובות בעמוד 4, זה האזור שאחד מתחתנו, הרחוב שמשער מוכרי הכותנה על ראש המעלה נקרא אקבת מוכרי הכותנה, משם רחוב מרחץ על הדין, משם רחוב מוחמד אל-קרמי, אנחנו נראה את המקום הזה, בסדר? רחוב וואדי את הווחין, ושוב אני לא יודע למה, וואדי את הווחין, כן, יש תחנות כנראה שעמדו ברחוב הגיא, אנחנו לא מכירים את התחנות האלה, אני לא יודע, מישהו מכיר שמע, ראה על תחנות ב... תחנות כן מחלו, אבל המאפייה הראשונה של ירושלים, כן. בברנר. בברנר. בסדר, אבל במאה ה-14. לא, אבל יכול להיות שנמשיכה שם איזושהי... כן. כן, אז הנה. ממערב לרחוב הגיא נמצאת עקבת השוק המוכרת בימינו כעקבת הסית על שם הגברת תנשוק אל מוזבריה שבנתה בו בניין גדול. הנה אתם רואים את הבניין הגדול שהיא בנתה, אנחנו נמצאים מולו. מה? עמוד 5 למעלה. ממערב ל... בייך, מנה חומה לדעת. בייך. ממערב למעלה או לעקבת הגברת, עובר מדרום לצפון שוק הזית והקרדו, היינו בו שבוע שעבר, נהיה בו כמה דקות. ובו בצד מזרח, סמטה נקראת על שם אבו שמה. היה היסטוריון גדול. בהמשכו של רחוב הגיא נמצא רחוב אל רוואנה, ששם השם בני בני רנם שגרו בו, ו... וכן הלאה. כן, הגיוני, אבל... זה מרכז ירושלים? מה? זה מרכז ירושלים? לא, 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 לא. הם היו בני... היו פעם. היו, כן, הם נקראו עוד כך. אמרנו, זה לא החבר'ה מהארון? לא, לא, לא. סורגים פה זה מאז? אולי, יש מצב. יש כאלה מחודשים והם נראים חדשים, זה נראה שזה יהיה מאז, כן. 700 שנה, 600 שנה. עבדו טוב, תראה, תראה איך הבניין הזה נראה. זה בניין שעבר הרבה מאוד... גילויים. מה?
מעמד. בואו אנחנו נעלה קצת. סליחה, דפים היו הגיעו בעיתים למסע שלושה ימים. כן, אבל לא הצלחנו לעבור, כי הייתה פה הופעה, דיברנו על הכניסה הצלבנית המקורית של כנסיית הגואל, וכמו שאתם רואים פה, יש בנייה חדשה ויש בנייה ישנה כשהן משולבות. עכשיו, פה למעלה יש זודיה, גלגל מזלות. שהנה רואים פה, אני חושב, את הקרב, או... לא יודע, משהו כזה. אתה נובמבר אפשר לראות. כן, הנה, דגים שם. כן, שנמצא פה בסך הכל, כשהם באו, כן, הכנסייה הזאת שוקמה, או נבנתה ליתר דיוק, על ידי הקיסר וילהלם, שהוא הגיע לפה לביקור שלו ב-1898, כמה וכמה דברים שקרו בירושלים, זה דורמיציון, זה אגוסטה ויקטוריה. בין היתר שיקמו את הכנסייה הזאת והשתמשו בחלקים או שילבו את השער הזה שאפשר לראות אותו בתמונות. מי שיכנס פעם אפשר להיכנס לאכסניה של כנסיית הגואל שם מאחורה, ושם יש תמונות של איך זה נראה לפני, בצילומים של סוף המאה ה-19, בסוף המאה ה-19 כבר מצלמים לגמרי לא רע, יש שם צילומים של איך זה היה נראה לפני, רואים ברקע את החורבה ואת תפארת ישראל ואת כל זה, אתם רואים, אנחנו נמצאים באזור מוכר. אני ברשותכם, אם כבר אנחנו נמצאים כאן, אז בבקשה לא לחסום את המעבר, ואני רוצה כמה דברים בכל זאת להתייחס למה שאנחנו רואים פה. אנחנו לא נראה את הכל, כי זה קצת בעייתי. כמה דברים שאני רוצה לקרוא. יש את זוויית הדרקה, נמצאת ליד בית החולים שהקים סלאח א-דין בבניין שהיה בזמן הפרנקים בית ההוספיטלרים. כן, המקום שאנחנו נמצאים בו כנראה היה מנזר צלבני בשם כנסיית מרים הלטינית. אפשר לראות את הטקסט הזה שהבאתי לכם בפעם הקודמת, הוא נמצא אצלכם, אתם יכולים לראות את זה שם, איך נכנסים, מי הרחוב כאן, קראתי לכם את הקטע הזה שבו הצורפים הסורים והצורפים הלטינים, שניהם נמצאים בצד ימין, לאחר מכן נסיעת מרים, ואחר כך
כנסיית מרים הלטינית, אחר כך האוסטרלית ואחר כך כנסיית הקדם. זה פחות או יותר הסידור, אנחנו לא נעצור פה עכשיו בכל אחד מהאתרים האלה, אבל באופן ברור, פה אנחנו נמצאים ליד האזור הזה שצמוד לאוספיטלרים. האוספיטלרים פחות או יותר האזור של שוק האופטימוס והאזור שמדרום לעניין, למבנה פה. ומה שהוא כותב, כן? נמצאת ליד בית החולים שהקים סלאח א-דין בבניין שהיה בזמן הפרנקים, בית האוספיטלרים. כלומר, לקח סלאח א-דין את בית החולים הצלבני והפך אותו לבית חולים מוסלמי. בוריסטן זה מילה שמשמעותה בפרסית או בסיבוש בפרסית היא בית חולים. ועליה נוכל שירי החרוץ הלכות, שרים גם בו לציד ירושלים, תרם אותו כהקדר של פרצי שלכו של מלאק אל זאפר, שהיה בדין רזי בין הסולטן למלאק אל עדן, ואח של סלאח א-דין. היינו בחנקת הסלאחיה בשבוע שעבר, תראו מה הוא כותב פה. בנו, זה הפך להיות חנקה בימיו של סלאח א-דין, אבל הרבה יותר מאוחר, כן? בשנת 1417, תודה. כן? הצריח של חנקת סלאחיה, כלומר היה מסגד, עשו שם מסגד, אבל אחר כך רק בנו את הצריח. שימו לב גם כן את המנהרת, כן. חנקת זה? זה מרון לסופים, כן? אז הוא אומר ככה, צריח זה הוקם על ידי השייך בורהאן א-דין בן ראנם, שייך החנקה המנוח, לפני שנת 820. סיפר לי השייך שמס א-דין מוחמד בן השייך עבדאללה אל-בגדאדי, כאשר רשא השייך בורהאן לבנות את הצריח באל סלאחיה, לא נשא הדבר חן בעיני נוצרי ירושלים, כיוון שצריח במקום זה היה עולה בגובהו את כנסיית הקבר. הם החליטו לשלם לשייח כסף רב כדי שיוותר על הרעיון לבנותו. הלא לא שעה לדבריהם ואף הוכיח אותם על בקשתם. הוא בנה את הצריח ומינה אנשים לשרת במקום. הנביא הופיע לפני אחד האנשים בחלומו ואמר לו, ברך לשלום את בורהאן א-דין בן ראנם ואמור לו, שליח אללה יתפלל עליו, אללה יברכו לשלום, קורא לך שלום. הוא אומר לך, אתה מבין אלה שעליהם ילמד זכות ביום תחיית המתים בזכות בנייתך את הצריח על ראשי הכופרים. בחנקה או סלאחיה? בחנקת הסלאחיה. יש חנקה ויש חדרסה. שתיהם הסלאחיה, שתיהם של סלאח א-דין. אבל החנקה נמצאת מצפון בארמון הפטריארך, דיברנו עליו בשבוע שעבר, ועל המדרסה בסנטה אנה דיברנו עליה קצת, אבל לא הגענו אליה. היינו שם עם חגי דביר, בבתים של השבחות. אנשים לא מקופחים. והצריח השני, שאתם יכולים עוד לראות אותו פה למעלה, ראינו בו בסיור הראשון. מה שהוא כותב פה עליו, צריח המסגד שעל מעל בית הכלא של המשטרה. אותו הזכרנו כשסיפרנו על מדרסת הפדליה. על הקדשיו של אלפדל נמנה גם המסגד שליד כנסיית הקבר מעל לבית הכלא של המשטרה. את המסגד הזה תרם כהקדש של 1989, השנה הבא נפטר אביו. למסגד צריח שנבנה לפני שנת 870, 1465. הוא ניצב מדרום לכנסיית הקבר, נראה כי נבנה על יסודות קדומים. ואני רוצה שתשימו לב פה לשני השלבים. שלב א' זה השלב של סלאח א-דין. סלאח א-דין הולך מקום אחר מקום ובונה מסגדים. כלומר, הוא מאסלם את ירושלים הנוצרית, במילים פשוטות. אם הייתם לוקחים את הטקסט הרחב של יהושע פרנקל, שהזכרנו אותו בסיור הצלבנים, כשהיינו בחנקה, אז יש שם תיאור של מה הוא לוקח מהנוצרים, או מה משאיר להם. וזה תיאור נורא מעניין, בגלל שבעצם מה שעושה סלאח א-דין, הוא עושה דבר
שהוא בעל משמעות אדירה מבחינת המשך קיומה של הקהילה הנוצרית בירושלים. אנשים שמכירים אותי יודעים שאני אומר שהרבה פעמים שהרבה מהחיים הדתיים הם חיים של קהילה וחברה, והתיאולוגיה כבודה במקומה מונח, אבל הרבה אנשים לא מבינים בה יותר מדי. כן, בעולם העתיק הרבה אנשים היו יהודים או נוצרים או מוסלמים כי אבא שלהם וסבא שלהם וסבא רבא שלהם היה כזה. אבל להבין כל מיני דקדוקים למה וכמה וכן הלאה, הם הבינו הרבה הרבה פחות. עכשיו, חלק מהדברים האלה מבוצעים, כלומר, עמוד השדרה של מי שמפעיל את הדבר הזה זה הממסדים הדתיים. כן, אני יודע שיש אנשים שלא נוח להם עם הממסד הדתי, אבל תדעו לכם שממסד דתי מחזיק את הקהילות, והקהילות האלה, ככל שהממסד הדתי יותר עשיר ויותר מבוסס, הוא יכול לבצע יותר פעילויות לטובת הקהילה שלו. ואז מגיע סלאח א-דין ומחזיר לנוצרים המזרחים את כנסיית הקבר, אבל את כל הנכסים של כנסיית הקבר הוא נותן לחנקת הסלאחייה. כלומר, קראנו שם על הנכסים ליד בקה ותלביה וצורבחר וכל המקומות היפים האלה שדיברנו עליהם לפני שבוע. אלה נכסים שפעם היו שייכים לכנסיית הקבר, ומהנכסים האלה, מפירות הנכסים האלה, הכנסייה החזיקה את הקהילה שלה. והנה בא סלאח א-דין ואומר, תגידו תודה שאתם מקבלים את הכנסייה, זה לא מובן מאליו, את הנכסים אתם לא מקבלים. והדבר הזה גורם למשבר קשה בקהילה הנוצרית. עכשיו, יהיה לזה עוד היבטים שונים ומשונים, לא נדבר עליהם כרגע, אבל בגדול, סלאח א-דין עושה פעולות רבות על מנת לאסלם בפועל את ירושלים. מה שקורה פה, ותשימו לב, לתאריכים, מתי בונים את הצריח מעל כנסייה, מעל החנקה? מתי בונים את הצריח כאן? כן, זה 1400 ו... כן, בנינו, התחלנו עם ירושלים הממלוקית, כמו שאמרתי, סביב 1300 ומשהו, ואז 1400 ולפעמים גם... הלו, אנשים... 1400 ומשהו, הם בונים את הצריחים האלה. אתם צריכים להבין משהו. אנחנו נעשה פה איזשהו סיבור. עשינו חלק ממנו, חלק ממנו נעשה, חלק נחתום. נעשה פה איזושהי דווארה כזאת בשביל להבין קצת יותר טוב. אבל הצריחים שנמצאים בחלק המערבי של ירושלים, הם נמצאים לא סתם במקומות. הם נמצאים במקומות שהם אצבע בעין של הנוצרים או היהודים. זה סלאח א-דין עושה את זה? לא, זה הממלוקים ב-1400, אבל הם לא עושים את זה ב-1300, והם לא עושים את זה ב-1250. כן, ב-1250 הם אומרים לנוצרים, ואתם רוצים לעשות ויה דולורוזה, סבבה, תעשו ויה דולורוזה. מה קרה? שאלו, לדעתי תפסו ביטחון. ומתפתח פה הרבה מאוד דברים קורים, וגם דברים קורים באירופה, וזה לא, יש פה שאלות גדולות מה קורה, אבל באופן ברור מסתכלים איפה נמצאים המסגדים של הצריחים והמסגדים של ירושלים הממלוקית, מעל כנסיית הקבר, שניים, אחד בכל צד, אחד ליד בית הכנסת של היהודים, נגיע אליו, אחד בכנסיית יעקב, או במסגד יעקב שהיינו בו לפני שבוע, כן? אז גם כן, מסגד, כנסייה ארמנית, בום, שמו שם זוויה, ויצא לכם העיניים, יצאו לכם העיניים, כן? ואחד נוסף בהר ציון, שזה סיפור של עצמו, סיפור גדול, שלא יודע אם אנחנו נספיק לדבר עליו היום. אבל בסך הכל כשאנחנו מדברים על סך התמונה, התמונה היא שעד 1400 פחות או יותר הממלוקים לא כל כך דחוף להם
להחצין את העליונות שלהם כלפי הנוצרים והיהודים, ואז קורה משהו והם כן עושים את זה. גם לא עושים את זה ביום אחד, כן? את המסגד בחנקה הם בונים ב-1420 וזה פה ב-1465, כן? זה עברו כמה ימים בין לבין, זה לא דבר שקורה בבת אחת, אבל עדיין זה איזושהי מגמה שבאמצעותה הם מגיעים להראות את זה. עכשיו, נקודה האחרונה שאני רוצה לדבר עליה, שנייה, אתה מגדיר תופעה ואתה עוד אומר את הסיבה, מה הריאקציה? מה גרם לריאקציה? שואלים אותי פעם שנייה מה הייתה הסיבה, ואני אומר בפעם השנייה שאני לא יודע. כלומר, אין סיבה, אני יכול לשער כל מיני השערות. התופעות הן תופעות גלובליות, ובסך הכל מדובר פה בתופעה שלהערכתי נובעת מזה שהממלוקים תופסים יותר ביטחון ויותר... החשיבות של ירושלים לא הייתה חשובה ב-13... אני לא שומע. חכה. שואלים, הייתה תקופה שהשתלטו על כנסיית הקבר? לא. שאלו, הייתה תקופה שהשתלטו על כנסיית הקבר? התשובה היא לא, כי... יש פה שני הבדלים גדולים. קודם כל, כנסיית הקבר היא ידועה בתור כנסייה עתיקה. יש שאלה מאוד מאוד גדולה, לא שאלה, יש מה שנקרא תנאי עומר, ובתנאי עומר מותר לבני הדתות של דתות או עמי הספר, מה שנקרא אנשי הספר, להחזיק בדעותיהם, מה לעשות, לא כולם חכמים, לא כולם רואים את האור, להחזיק בדתם הכופרת והזה, בתנאי שמשלמים ג'יזיה ועושים עוד כל מיני דברים. מותר להם לשמור על בתי התפילה שלהם. אסור להרוס אותם. אבל אסור להם לבנות חדשים. עכשיו צריך לומר שהעניין הזה של בניית בתי תפילה חדשים היה אות מתה בחוק המוסלמי, בגלל שערים שלא היו קיימות בכלל בזמן הכיבוש המוסלמי, כמו בגדד, כמו קהיר, כמו פז ואחרות, מלאות בכנסיות. כן, ברור, כן, זה היה סוג של אות מתה. אבל מדי פעם היה מישהו אומר, רגע, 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 ומה עם התורה, מה יהיה עליה, וההלכה, מה נעשה איתה? הרי כתוב שאסור. אז מדי פעם היו מתעוררים ועושים כל מיני מהומות ופרעות וכיוצא באלה דברים. אבל באופן עקרוני, זה לא משהו שמאוד תפס. שנייה, שנייה. שנייה. על כל פנים, כנסיית הקבר הייתה כנסייה ידועה, שהיה ידוע שהיא נבנתה עוד מזמן, כלומר עוד לפני הכיבוש. כלומר, היא בכל מקרה הייתה חסתה תחת ההיתר הזה שמותר לאנשים שיהיה להם כנסייה. לגבי קונסטנטינופוליס, קונסטנטינופוליס נכבשה בכוח, היא לא נכבשה בהסכם, ולכן אפשר היה בקלות ובלי שום בעיה לקחת את הכנסיות ולהפוך אותם למסגדים, ובתקופה הזאת הרעיון הזה תופס תאוצה, שמה שאתה כובש בכוח לא חלים עליו התנאים האלה שמכונים תנאי עומר, ואנחנו נדבר על זה, אבל בגדול קונסטנטינופוליס לא החזיקה בעניין הזה, ופה כן, כן, רצית. כן, אמרת שלא שמרו על האיסור של לבנות בתי תפילה בפועל, אבל מה שקרה, מהתקופת סלוקית עד המאה ה-19, אי אפשר למצוא כנסיות חדשות שאלו, אי אפשר לבנות כנסיות חדשות מהמאה ה-19 עד המאה ה-19. אז קודם כל למיטב ידיעתי, כן, אפשר. איזה? תבוא אליי אחר כך, אני אספר לך. ו...
יש ירידה בביקוש, אז ממילא ההיצע בדרך כלל ענה על הצרכים. כלומר, יש פחות ופחות נוצרים, אז הכנסיות שקיימות בדרך כלל ענו על הצרכים. היכן שהם לא ענו על הצרכים, ואפשר לראות כמה וכמה מקומות, אני יודע מה, הכנסיות המוקדמות שנבנו בנצרת ובהר תבור ודברים כאלה, אם תחפש תמצא מה שקוראים לזה, זה כנסיות של 118, כן? זה לא שאי אפשר למצוא, היו, אבל לא יותר מדי, כי יש הרבה פחות ביקוש, כלומר, יש מגמה של התאסלמות. אנשים הולכים ומתאסלמים, נוצרים או שעוזבים את הארץ או שמתאסלמים, אז מספר הכנסיות שיש, מספיק. אבל גם התייחסת, אמרת שאת מה שהיה קיים השאירו, אבל לא כך נדעו למדינות חדשים. לא. שאלו, שלא נתנו לבנות חדשים, בתיאוריה לא נתנו, בפועל נבנו כנסיות אחת אחרי השנייה במשך דורות רבים. עובדה, כמו שאמרתי, בקהיר נבנו. שאלו שלא נתנו לבנות, נתנו לבנות, עובדה, בנו בקהיר ואמרתי בבגדד, ערים שבכלל לא היו קיימות כשהגיע האסלאם, ומלאות בכנסיות. אז כמו שאמרתי, די אות מתה בספרי החוקים. נקודה אחרונה שאני רוצה להתייחס אליה, זה שדיברנו על המסגד הזה בתור מסגד עומר, ודיברנו על כך שלא היה שם אלא היה כאן, ועוד כל מיני דברים כאלה, כן, דיברנו גם בסיור הראשון וגם בסיור השני, ומוג'יר הדין בכלל לא מכיר את הסיפור של עומר. קורא לזה המסגד של בית הכלא של המשטרה. כן, זה השם של הדבר הזה, נקודה. כן, אז למי שמחפש את המסורת שעומר התפלל מחוץ לכנסיית הקבר, שיחשוב שוב. ממתי זה המסורת הזאת באה? בגלל שמוג'יר הדין, כאמור, בית הכלא של המשטרה. שום דבר, לא עומר ולא שום... כלום! לא אומר כלום על הדבר הזה. אז ברשותכם, בואו נסתובב עוד קצת. זה לא שלא היה.
טלוויזיה זה כבר נראה. אנחנו נמצאים פה באתר שנקרא חנה סולטן, שזה אכסניה שנועדה בעיקר לסוחרים. היא נתה במאה ה-14, וכמו שאתם יכולים להתרשם, נוספו לה עוד כהנה וכהנה דברים במהלך המאה ה-20 וה-21. היא מכונה חנה סולטן, על שם סולטן ברקוק, שנבנתה בימיו. וזה באיזשהו מקום מצביע על מה שדיבר קודם מוזיר הדין, על השבטים, על השבטים. הסוחרים מגיעים לכאן, פה הם פורטים את הסחורה שלהם, פה הם למים, פה הם מתאכסנים, פה הם מוכרים את הסחורה שלהם לסוחרים בסביבה. זה עיר שיש לה איזשהו פוטנציאל כלכלי, על פניו לא גדול מדי, למרות שעוד מעט נקרא את מה שאומר רבי עובדיה מברטנורה, או ברטינור, צריך לומר אם אני זוכר נכון, אבל בגדול המקום הזה איכשהו שרד את מצוקות השנים. פה בכניסה רואים את החדרים, או את המקומות שהיו מאחסנים ספורות ואתה יוצא באלה דברים, ואפשר לראות את המקשטים מאוד יפה, ויש פה כל מיני שיפוצים, כן, הקישוטים האלה, המרפסות והקישוטים, זה כמו שאתם מבינים זה איזשהו שחזור על בסיס מה שקיים במקומות אחרים. ובואו אנחנו מה זה ממלוקים? האם הם קראו לעצמם ככה וכן הלאה? טוב, ממלוק פירושו מקנת כסף, עבד או משהו בתרגום החופשי מערבי. האנשים האלה הגיעו בתור ילדים בגיל 9-10 מאזורים שונים ומשונים, בעיקר ממרכז אסיה, אבל לא רק. כלומר, היו כאלה שהגיעו מאלבניה, היו כאלה שהגיעו מהקווקז, היו כאלה שהגיעו מספרד, יש כל מיני שהגיעו מקומות שונים. מגיל צעיר הם אומנו להיות חיילים, ונשאר הם קיבלו על עצמן את דת האסלאם. הדבר הזה גרם להם כל מיני חלק מהם לא ידעו בכלל ערבית, ידעו ערבית גרועה. הם היו כאלה שהיה מאוד חשוב להם להוכיח את נאמנותם לאסלאם. אתם יודעים, אנשים שהמירו את דתם תמיד נמצאים תחת חשש שהם יחזרו לדתם הקודמת וכיוצא באלה, אז הם היו צריכים להוכיח שהם לא כאלה. זאת שושלת נורא מעניינת, שושלת לא שושלתית. כלומר, ברוב המקרים בן לא ירש את אביו. יש כמה וכמה מקרים בהיסטוריה הממלוכית של בנים ירשו את אביהם, אבל בגדול זה לא מה שקרה. בדרך כלל מה שקרה, כשמישהו, הסולטן, מת, אז הם התיישבו ובחרו ביניהם פחות או יותר בטקס דומה, בתהליך דומה לבחירת האפיפיור של ימינו, בחרו מי יחליף את הסולטן המת. עוד נקודה שהייתי מדגיש, רציתי להגיד, שכחתי טוב, אני מדבר על בית המזכר אחר כך. מה נכן הוא קם להיות קבוצה אתנית או קבוצה... הם לא היו. שאלו האם הם היו קבוצה אתנית או משהו כזה, לא, הם פחות או יותר עשו טירונות מגיל 8-9 ביחד עד גיל 18, הם היו מאוד חברים טובים והם היו חבורה מגובשת מאוד.
שעברו פה בנייה צבאית, זה יותר מזכיר את הסיפורים של צבא הצאר והקנטוניסטים, אבל באמת עשו להם טיפת מוח מאוד מאוד רצינית וניסו להפוך אותם לחיילים מצוינים ולפוליטיקאים טובים והצליחו לא רצה, כלומר, כן, עוד דבר שהם עשו זה לזכות בלגיטימיות, והנושא הזה של לגיטימיות מאוד מאוד היה חשוב לממלוכים לאורך כל הדרך. כן, אתם יודעים, ב-1258 המונגולים כבשו את בגדד והרסו אותה, ובכך בא הקץ לכאורה על החליפות העבאסית. אבל לא, הממלוכים לקחו מישהו שטענו שהוא נצר לחשבלת העבאסית, כנראה באמת היה, והושיבו אותו בקהיר, והוא היה החליף, והוא מינה את הסולטן. עכשיו, הוא היה איזושהי בובה, אם הוא לא היה ממנה את הסולטן זה היה עולה לו בראשו, אבל זה נתן לגיטימציה לשושלת הממלוכית שהם מקבלים את המינוי שלהם מידי החליף. כן, החליף הוא הסמכות הגבוהה, הסולטן הוא רק המוציא לפועל במושגים של, אני יודע מה, של איזה מדינה לא עובדת ככה, צרפת. יש נשיא וראש ממשלה, אז הנשיא יותר מראש הממשלה. גם בישראל, פרס, גם בישראל הנשיא מלא את ה... אוקיי, אז תראו, ישראל ויהודים די משעממים אותי. בואו נעבור, אפשר לדבר על הצרפתים, אפשר לדבר על זה, נהיה איתם, נהיה בסדר. אז בואו פוליטיקה, שמענו טוב, לא מראה. אני רוצה, ברשותכם, בעמוד שלוש למטה יש את הרבעים החשובים של העיר, הרובע, וזה הולך ממזרח למערב פחות או יותר. רובע מערבי נמצא לרגלי הכותל המערבי, נקרא על שם, נקרא כיוון שהוא מהווה כדי ששייך לאנשי המגרב. אנחנו מכירים את זה, התכונה שהייתה איפה שהיום רחבת הכותל וכיוצא באלה דברים. מיקי, המונח הכותל המערבי במקור? אני לא יודע, לא בדקתי את הטקסט הערבי. לא, לא בדקתי את הטקסט הערבי, אני לא יודע לומר לך. לקחתי תרגום, לא היה לי כוח ללכת עכשיו לטקסט הערבי. אני אסתכל. אני הייתי מבט בהזדמנות, אני... ונראה מה חשוב שם. בכל מקרה, זה הכותל המערבי של הערבה. כן, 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 ברור. לא עם הקונוטציות שאנחנו עובדים, אנחנו. שאלו האם זה הכותל המערבי של הר הבית, כנראה התשובה כן. האם זה כך במקור, אני לא יודע לומר, זה כתוב בערבית במקור, לא היה לך תפקוח ללכת לבדוק את המקור בערבית ולתרגם אותו. גם ככה לא היה מעט עבודה להפוך, להנגיש את זה לציבור הרחב. אז נעשה את רובע השרף. נמצא ממערב לרוב המערבים. נקרא לשם אחד מחשובי העיר, שרף הדין מוסה. כן, צוצאה ובנו שרף. האזור הזה, פלוס מינוס, זה תפארת ישראל. פלוס מינוס. רובע אל-עלם נמצא מצפון לרובע השרף. האזור... לא יודע, כן, בינינו לבין רחוב הסלפלת. רחוב הסלטים, אנשים מסל, בירדן, נמצא מדרום מערב לרובע השרף, כלומר, פחות או יותר, בתי הכנסת הספרדים. לא, מינוס. רחוב, רובע היהודים, לא, פה, נמצא ממערב. סליחה, רובע הסלטים נמצא פה באיזשהו מקום, רובע היהודים ממערב, אנחנו נמצאים בו כרגע, תכף אנחנו נדבר עליו. רובע ציון שמפנים לחומה, זה אני במקרה כן יודע, אחר של סעיון על ג'וואניה. כן, זה מפנים לחומה, נמצא מצפון, נמצא ממערב לרובע היהודים, כלומר פחות או יותר מה שהיום האזור של רחוב אור החיים, הרוב הארמני פלוס מינוס, פחות מהרוב הארמני, כן?
רובע הרישה נמצא בתוך רובע היהודים. רגע. מי שמכן ידריח את עצמו לביקור חולים ויראה מה כתוב שם בערבית, אז יראה שכתוב הריש. הריש זה מוצא או משהו מהסוג הזה, על כל פנים שם. רובע הדאוויה נמצא מצפון לרובע ציון, ורובע אבן אל-חרד נמצא מחוץ לעיר ליד המצודה, לא מעניין אותנו. מה שכן אנחנו יכולים להגיד, all in all, שכל הרבעים האלה שדיברנו עליהם נמצאים בדרום. כלומר, אם דיברנו בסיור הראשון שהעיר הפכה להיות עיר צפונית שמסביב לכנסיית הקבר וכל מה שאתם רוצים, אז הרבעים החשובים של העיר שמונה מוג'ר א-דין זה הרבעים שנמצאים בדרום. בשלב מסוים יותר הוא אומר ש... באיזשהו שלב הוא אומר שהרובע הגדול הוא נמצא מצפון להר הבית, כן, הרובע שאנחנו מכירים אותו בתור הרובע המוסלמי נמצא מצפון להר הבית. אנחנו כרגע אולי נמצא את זה, כן, שהוא לא כשאנחנו הולכים בעמוד 4 או בעמוד 5 מתחת לעקבת עשית, איפה שדיברנו קודם, אז פחות או יותר באמצע הקטע, אז יש לנו מצפון מערב לשוק אל פחר נמצא רובע בני מרחו, ממערב לא רובע זרן, רובע אלמלט נמצא מרחוץ לעיר, ממערב לרובע הנוצרים, בסוף הרחוב גיא התחנות נמצא רובע שער העמוד, כן, זה לא שזה רק הרבעים, משום מה הוא נתן להם חשיבות מיוחדת לרבעים האלה, אינני יודע למה הוא עשה את הדבר הזה. שער העמוד זה שער שכם. אלה שאלות שכדאי לשאול אותו, אני לא יכול לענות. גם הוא. תראו. תודה. אנחנו עוברים ל... כן. יש לנו את התיאור של המצודה, זהו מבצר גדול ממערב לירושלים. תשימו לב, ירושלים של מוג'יר א-דין, המצודה ממערב לירושלים, לא חלק אינטגרלי. אחר כך הוא מתאר איך זה, איך היא הייתה גדולה ויפה ומפוארת וכל מה שאתם רוצים, ואיכה ירדה מגדולתה. כשאנחנו רואים את מה שכותב רבי עובדיה מברטינור ממש בסוף דבריו, וזאת נקודה שאני רוצה שתשימו לב אליה. איפה זה? איפה זה ברח לי? ברח. נכון. אז לא מצאתי את זה, אבל... במקרה הבאתי איתי גם את הטקסט עצמו, אז נמצא את זה. פשוט איגרת מאוד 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 עמוקה. וכשהוא מתאר את ירושלים, כן,
מתאר רבי עובדיה את הכניסה שלו לירושלים. הוא מגיע מחברון ובית לחם, הוא מרחוק מירושלים כשלושת רבעי מיל, במקום שיש מעין מעלות מתחילים לרדת משם. מתגלתה אלינו העיר מעוללה, קריית מסוסינו, ושם קראנו את בגדינו כחובה, וכאשר עברנו עוד מעט נגלה אלינו בית קודשנו ותפארתנו הערות, וקראנו קריאה שנייה על המקדש. ובאנו עד שערי ירושלים ונכבסנו בת ב-13 לחודש ניסן ר' מ"ח בצהריים, ערב פסח. בעצם היום הזה ההוא עומדות היו רגלינו בשערי ירושלים, ושם בא לקראתי אשכנזי אחד אשר נתגדל באיטליה ושמו רבי יעקב קולומבנו והביאני אל ביתו. יובי ירושלים רובה חרבה ושוממה, ואין צריך לומר שאין לה חומה סביב. ‫1488. ‫הוא אומר את זה באופן מאוד ברור. ‫חרבה ושוממה ואין לה חומה. ‫עכשיו, החרבה ושוממה, ‫אני לא יודע עד כמה היא, ‫בגלל שאנחנו נקרא בהמשך את תאוריו, ‫אז אני אתרשם כאילו ‫העיר לא כל כך חרבה. ‫כן, זה סוג של חורבן, ‫נקרא לו קונספטואלי, ‫על המצב היהודי וכן הלאה, ‫ועוד כל מיני דברים שכאלה, אבל זה התיאור שלו, כן? זה חשוב בגלל שכשאנחנו רואים את מוג'יר הדין כשהוא מתאר את ירושלים, הוא מתאר פעמיים. כן, אז קודם כל מגדל דוד הוא מגדל או מצודה שלא קשור לחומה, זה ראיתם את זה עכשיו. הדבר השני זה הסיפור של שערי ירושלים. לא הבאתי את כולם פה? כן, לא הבאתי את השערים, יש אותם בטקסט עצמו. סליחה, לא הבאתי את כל הטקסט, הוא פשוט ארוך נורא. אז כשהוא מתאר פה את ירושלים, יש לו גם כן את שערי ירושלים. מוג'יר הדין. איזה שנה? 1495, לא השתנה. שריחי ירושלים ובעדן. שערי העיר, אלם שערי העיר, בדרום שער רובע המערבים, ושער ציון הידוע כשער היהודי. עכשיו כרגע קראתי לכם את עובדיה מנפינורו 7 שנים קודם. את החומה שאנחנו מכירים היום בנה סולימאן 50 שנים מאוחר יותר. אז מה זה השערים האלה? אלה שערים בחומה הרוסה. כן, החומה שהרס אל מלק אל מועזב ב-1217 עודנה הרוסה ב-1480, אבל הרחובות מובילים לשערים. עכשיו דיברנו על כך שיש לנו את שער מערבים, זה שער האשפות פלוס מינוס. שער ציון מהו? מה? איפה זה שער ציון? בוא נעשה את הרוב החדים במה. בפינה של האוניברסיטת דרום. בקצה הקרדו, השער שיוצא מהקרדו דרומה. כן, בתקופה הצלבנית ולאחר מכן בתקופה האיובית יש שם שער, השער הזה הופל ארצה, אפשר לראות את הכתובת שלו של אל-מלק אל-מועזם שבנה את השער הזה, ב5 שנים אחר כך הרס את השער הזה. השער הזה יושב בקצה הקרדו מדרום, שער ציון של ימינו איננו,
אין שם חומה, או יש שם חומה ערוצה, ואין שם שער, ודיברנו על זה בסיור הקודם, כן? זאת נקודה אחת, השער הזה נקרא שער היהודים, ואני אתן לכם עוד איזשהו... קטע אחד. איפה זה נעלם לי? בואו תראו, ברחוב דוד, יש לכם את הטקסט הזה, אז אנחנו נקרא אותו ביחד, איפה שהוא נמצא אצלכם. כן, יש את הרחובות הראשיים של ירושלים. מי זה? איזה מקור? עדיין מוג'יר הדין, תכף אני אגיד לכם. עמוד 4 באמצע, רחוב דוד. הוא הרחוב הראשי של העיר, תחילתו בשער השלשלת, בסופו בשער המכרה במוכר היום בתור שער חברון, אתם מכירים אותו, שער יפו בערבית שער חברון. הוא מחולק לכמה קטעים שלכל אחד מהם שם מיוחד. משער השלשלת עד בית הקוראן הסלמיה, שוק הצורפים. משער סלמיה עד רוב השרף, רחוב משגב לדח. כן? שוק אוספי הפסולת. מהשער עד חם הפחם, שוק מלביני הנחושת. משער החן עד מקמר אל ג'יבלי, שוק חן הפחם. מהמקמר עד מדרגות על חורפש, שוק הטבחים. שוק הטבחים מזכיר את השוק הצלבני שנקרא שוק הבישול הרע, נמצא באותו סביבה בדיוק, כן? מהמדרגות עד שער רחוב היהודים, כן? רחוב אלוויקאלה. הסוכנים או המוכרים או תקרא לזה איך שאתה רוצה. אבל... מסתבר שיש שער רחוב היהודים, שער יהודים בדרום, שזה שער ציון האיובי צלבני, ויש שער היהודים בצפון ברחוב דוד. כלומר, עכשיו עד כמה זה שערים, הם נפתחים, הם נסגרים, זה כל מיני קנטרות כאלה שנכנסים דרכם או לא, לא יודע לומר לכם את זה בבירור, אבל יש פה את המרחב הזה שבתוכו נמצא את השכונה היהודית, כן? גם איפה נמצא את השכונה היהודית הזאת? בימי מוג'יר הדין, זאת שאלה פשוטה, היא נמצאת כאן, כן? באזור שבין רחוב דוד שנמצא מצפון לנו, אנחנו באנו מרחוב פלוגת הכותל, ירדנו מרחוב השלשלת דרך רחוב פלוגת הכותל, כן? ירדנו, והאזור של... הרוב היהודי של החניה של הרוב היהודי של ימינו, רוב הצער הרוב, הוא נמצא, מגיע עד ביקור חולים, כבר דיברנו עליו קודם, כן? דיברנו, כשדיברנו על רוב האריש, רוב האריש הנמצא בתוך הרוב היהודי. האם הוא יהודי? לא יודע לומר לכם, אבל הוא נמצא בתוך רוב היהודים, כלומר בתחום שנקרא רוב היהודים נמצא אזור יהודי. זה נותן לנו משהו כמו חצי מהרוב היהודי של ימינו, פלוס מינוס. כמה מזה מאוכלס, כמה מזה לא מאוכלס, תכף נראה. ברשותכם אני עובר לאיגרת הרמב"ן בעמוד 5 למטה. איגרת הרמב"ן היא בו זמנית ליסודה של הוויה דולורוזה ושל נבי מוסא. כן. הרמב״ם מגיע לירושלים ב-1267, כן, אנחנו מדברים כל הזמן על אז הנה אנחנו נמצאים עוד פעם בתקופה, אמנם בתוך התקופה הממלוכית, אבל זאת תקופה ממלוכית פחות או יותר להלכה ופחות למעשה, כן, הם לא מממשים את הנוכחות שלהם בירושלים באופן המאוד בולט שאנחנו ראינו קודם, את הבניינים המרשימים, את הבנייה כל כך יפה שהם בונים מסביב להר הבית, את הארמונות, כל זה מתחיל ב-1320, לפני זה אין. כן, זאת היא הבנייה המפוארת הזאת,
1320. לפני זה זה נטוש? לא. זה לא נטוש, אבל... לא משודרג. לא משודרג, תודה. כן? והבניר, וכמו שאמרתי, בייברס, הבנאי הגדול שבונה כל כך הרבה, הוא בונה בנבי מוסא, יש שם כתובת של בייברס. כן? מ-1268 הוא חוזר מחאג' במכה, והוא עובר תחת נבי מוסא, ובונה את נבי מוסא. וזה הופך להיות העלייה לרגל החשובה של ירושלים, שבו האוכלוסייה המוסלמית עוזבת את ירושלים, כן? ממש במקביל לביקורו של הרמב"ן בירושלים. החג הזה נשאר עד היום או שהוא נעלם? הוא נעלם לפני כמה עשרות שנים. הבריטים הפסיקו את זה. הבריטים הפסיקו את נבי מוסא, כי המהומות של תרפ"ט, פרעות תרפ"ט יצאו ממנו. כשחזרו מתרפ"ט, מנבי מוסא בתרפ"ט, אז התחילו להתפרע. ואז אין לי את המסורת של זה, הפסיקו את זה. המסורת קיימת, החג לא מתקיים. מה היחסים בין נבי מוסא להר הבית של המוסלמים? כאילו, הוא לוקח את הבכורה, באו לשחרר את ירושלים מהנצרות, והוא הופך את נבי מוסא ליד... שאלו פה איך זה מסתדר, אז קודם כל זה לא מסתדר. עם הזמן, צריך לומר, הר הבית מקבל נפח וחשיבות. זה לא שהוא הופך להיות מקום זניח, אבל שוב, סלאח א-דין חיכה עם הכניעה של ירושלים עד 27 ברג'אב, שהוא יום אל-אסראו אל-מארג', כלומר העלייה לשמיים של מוחמד. כן, באותו היום בדיוק ירושלים שוחררה מהצלבנים, הוא ציין את זה באיגרת לסולטן העבאסי, אל החליף העבאסי, ולא יצא מזה כלום. כלומר, ירושלים לא הופכת להיות מוקד מוסלמי חשוב, לא בימי סלאח א-דין, לא בימי יורשיו, בימי אל-מלך הקאמל ב-1229, הוא עוד התעלה וימסור את ירושלים, חוץ מאשר את הר הבית, לשלטון נוצרי למשך 15 שנים. יהיו פה צלבנים בין 1229 ל-1244, ברוטו, כי באמצע 3 שנים הם לא היו פה. ואז מגיעים הממלוקים, הוא למרבה החרפה תרצה לומר, אז הם הופכים את נבי מוסא למקום חשוב. לאחר מכן הר הבית יקבל הרבה יותר נפח, אבל שוב, זה לא נפח שליניארי עד ימינו. החשיבות שיש לו היום היא חסרת תקדים. כלומר, זו חשיבות שיש להר הבית היום, אולי בימיו של עבד אל-מלק הייתה כזאת חשיבות. מאז אנחנו לא נתקלים בכזאת חשיבות להר הבית אף פעם. מי שמסתכל על הר הבית בתקופה העות'מאנית, לא, מה? ממש מהמעטים לא מגיעים לשם כמעט. בקיצור, מגיע הרמב"ן לירושלים, והתיאור הוא מפורסם, ואני אקרא אותו בכל זאת, בקצרה. ומה אגיד לכם בעניין הארץ, כי רבה עזובה וגדול השיממון, מוכללות, אין דבר כל המקודש מחברו, חרב יותר מחברו, ירושלים יותר חברבה מן הכל, וארץ יהודה יותר מן הגליל, ועם כל חורבנה היא טובה מאוד, ויושביה קרוב ל-2000. ונוצרים בתוכם כ-300 פליטים מחרב השולטן, ואין ישראל בתוכה. 2,000 מוסלמים, 300 נוצרים, ושני יהודים. כן. זה הסוגיה של הבית? רגע. אז זה מה שאומר הרמב"ן, ולקחנו בית ובנינו אותו ועשינו אותו בית כנסת, והדברים ארוכים וכתובים לכם, אתם יכולים לקרוא כמה שאתם רוצים. בכל מקרה, החורבן של ירושלים אצל רבי עובדיה מברטינורו ואצל הרמב"ן הוא אותו חורבן, כן? מגיע הרמב"ן, רואה על הר הבית את הבניינים היפים שיש עליו גם היום, ורואה את כנסיית הקבר שקיימת גם היום, וזה כמובן לא רק שלא מנחם אותו, אלא מעציב אותו עצב גדול.
הוא אומר, החורבן בעיני הרמב"ן זה שאין ישראל בתוכה. כלומר, פשוט לא שום דבר אחר. העובדה שאין יהודים שגרים בירושלים, זה חורבן. אותו דבר רבי עובדיה, זה המצב של יהודי ירושלים על הפנים, אז זה חורבן. כן, זה שיש בה, אתם יכולים לראות את כל התיאורים היפים של רבי עובדיה, מה שיש בירושלים, מה יש בשבטים שלה, נחמדה, היא לא חרבה במובן הפיזי של המילה. כן, אי אפשר להבין את זה בצורה הזאת. טוב, אז עד כאן יש את הסיפור הזה של מה שיש בירושלים, והולך הרמב"ן ובונה את הבית כנסת שלו. אנחנו נעשה פה סיבוב מסביב ונראה מה שיש שם בכל זאת, אם הגענו כבר אין, אז בואו ברשותכם נטריד אתכם. שכותב רבי עובדיה, אנחנו בעמוד 7 בהתחלה. לא שומעים, אז תכף נראה מה הסיכרה. אתה שומעים? יש שם מקום לשבת בפינה. כן, פה יש. יש שם ויש כיסא. איך שאתם רוצים, תשמעו את זה. מה קורה? עכשיו שומעים? כן. עכשיו שומעים? כן. טוב. את שומעת? אנחנו נמצאים פה בסמוך לבית כנסת החורבה, מעל בית כנסת הרמב"ן, ובסמוך לשריח הזה כאן. אני ברשותכם, לפני ש... נתחיל עם רבי עובדיה, אני ברשותכם רוצה... יש לנו פה את הצריכים של ירושלים, ודיברנו קודם על הצריח שמעל הכלא ועוד כל מיני כאלה. ובעמוד 3, הפסקה השלישית, צריח המסגד לברום לבית הכנסת. וואלה, כן, אמרנו, הוא נבנה לאחר ששנת 800. על ידי אנשים שהתאגדו לאגודת צדקה, עשו כספים, בנו ומסרו להקדש. כל הסיפור על האמא והבן שלו קיבל עלייה וכל זה, אגדה אורבנית? לא, לא, לא. אגדה שהוא שהיא... רגע, סליחה. כן? יש את הבית כנסת. עכשיו, צריך לומר... שבטקסט בערבית כתוב חידש, חידשו את המצריח. זאת אומרת, זה היה קיים כבר ב-1397, פה בתרגום מופיע משום מה שהוא נבנה, בטקסט בערבית כתוב חידש. זה דבר שכדאי להביא לתשומת הלב. עכשיו צריך לומר על זה דבר ראשון, ש... המוסלמים הרגישו הרבה יותר נוח לבנות צריח של מסגד בסמוך לבית כנסת מאשר בסמוך לכנסיית הקבר. לכנסיית הקבר היה צריך עומס. זה יצר בעיות עם העולם הנוצרי, הם לא רצו בעיות עם העולם הנוצרי. בסופו של דבר הם הרגישו מספיק ביטחון ומספיק עוצמה, אז הם הרגישו לעצמם, אבל עד אז הם לא עשו. יהודים לא ממש יכלו להזיק להם, אז הם בנו את הצריח ואת המסגד הסמוך לו שאנחנו מכירים אותו ושנמצא כאן עד עצם היום הזה. הוא נותן פה תאריך, אגב, באחת מתעודות הר הבית, שגם הם באותו עשור, כתוב עוד פעם מוזכר הצריח שמדרום לבית הכנסת, או המסגד שמדרום לבית הכנסת, 1394, כן? זה נותן לנו את הסיפור הזה של תאריך שבו יש להניח כבר היה קיים בית הכנסת, בגלל שאיך שאנחנו מכירים את הממלוקים, הם היו מוכנים לסבול בתי כנסת פה ושם, אבל לא בית כנסת שיבנה ככה לתוך מסגד. ההפך בסדר, אבל לבנות בית כנסת שיבנה ככה לתוך מסגד, זה לא מה שהם היו מוכנים לקבל. פה אנחנו נכנסים לאיזשהו ויכוח שאני
לא שמח שהייתי חלק ממנו, אבל אכן כן הייתי. עכשיו דיברת עכשיו על זה, נכון? הצליח מדרום כן. שזה הצריך הזה? כן. זה לא קשור לאור שהתאסלם ושם נפגע בכל אלה? חכה. תגידי את הסוף, עוד פעם. חכה, חכה. זה היה... ריינר. עם חנן ריינר, מי שרוצה, זה הופיע בקתדרה 129, 132 ו-136, סדרה בהמשכים. אפשר לקרוא שם, אני לא אחזור על כל הדברים האלה כרגע, אבל אני בכל זאת אומר למה, לעניות דעתי, המסגד אכן או סליחה, בית הכנסת, אכן היה כאן מלכתחילה. אני לא אכנס עכשיו לוויכוח עם רעי. מה? לפני המסגד? ברור, מה? החל מ... אני לא יכול להוכיח שבימי הרמב"ן, אבל קרוב אליהם כנראה. אני ברשותכם חוזר לתיאורו של רבי עובדיה. כן. איזה שנה? 1488. ובית הכנסת של ירושלים היום אין בספרית תורה. בסדר, נעזוב אותו. ובית הכנסת של ירושלים הוא בנוי על גבי עמודים וארוך בצר ואפל ואין נוגה לו כי אם מן הפתח ובתוכו בור מים. אגב, לפני כמה שנים חפרו פה ומצאו את בור המים הזה ואפשר להיכנס אליו בתיאום מראש. אפשר לראות אותו. אפשר לראות אותו, גם אפשר לרדת לתוכו. מדברים עם הגבאי, ברצותו. ובחצר בית הכנסת קרוב מאוד יש במה ומסקיטה למשמעאלים. כי היה הבית ההוא בתחילה של יהודי אחד, ובפני קטטה ומחלוקת שהיה לו עם היהודים נעשה ישמעאל. ובראות אמו כי בנה המיר את דתו על כל הכעסים שחסו היהודים, עמדה והקדישה את ביתה אשר בחצר בית הכנסת לבית טרפות של הישמעאלים לעשות בו מסקיטה להינגן מן היהודים. מסקיטה זה בספרדית מסגד, וגם באיטלקית. אז כן, רבי עובדיה שמגיע משם, הוא אומר את זה בשפה, כותב לעזר. והוא אשר גרם את כל הרע אשר בא לאחרים את בית הכנסת לאבד את מעמודם של ישראל וכמעט עבד זכר ישראל וילחם בירושלים, עולה רחמי השם אשר נתן אותם לרחמים אז בעיני המלך ונגד רצון כל שרה ועבדה וכל עם ארצו ציווה לבנות את הבית כבתחילה ולרומם האחרון מן הראשון. והחצר אשר בו בית הכנסת גדולה מאוד ובתוכה הבתים רבים וכולם הקדש מהאשכנזים והאשכנזיות אלמנות יגורו בו. וחצרות רבות היו בירושלים ברחוב היהודים כולם של הקדש וכולם מכרו הזקנים ולא נשאר בהם אחת רק הקדש האשכנזים לא יכלו למכור כי חוק על האשכנזים וחלקם הוא ואין לעניים אחרים חלק בו. רחוב היהודים ושכונתם היא גדולה מאוד והם יושבים בציון ובתים רבים היו להם וכולם נרסות ונשמות והיו תל עולם ולא תיבננה כי בדתי ארץ ומשפטיה שלא יוכל היהודי לבנות את ביתו ואת חצרו אף אם יפלו שלא ברשות ופעמים שהרשות צריך להוצאה מרובה יותר משבח של בניין הבית וכל בתי הבית מקיפות של אבנים לא מתקרה ולא מעט. זה סיפור ענק מה שיש פה. אז קודם כל יש את הסיפור של מי שהלכה והקדישה את הבית הזה למסגד כנראה סביב שנת לא יודע 1350, 60, 70, 80 אני לא יכול להגיד לכם מתי בדיוק מתי שהוא במאה ה-14 הקדישה את זה וזה הפך להיות מסגד. יש פה את העניין של האשכנזים. אנחנו נמצאים במזרח, איפה יש פה אשכנזים? אשכנזיות. אשכנזיות, יש פה הרבה אלמנות, אבל איפה יש פה אשכנזים? למה יש פה אשכנזים? מאיכן מגיעים אשכנזים לירושלים? 300 הרבנים היה באלף, אמרו פה אלף 300 הרבנים. 300 הרבנים היה סביב 1210. מאז ב-1229 כשהנוצרים חוזרים לירושלים, אז אוסרים על יהודים לגור בירושלים ואין יהודים. מגיע הרמב"ן יש שני יהודים, אז איפה יש יהודים אשכנזים כאן? עכשיו אני אתן לכם עוד מקור.
ספרדי הזה? היסטורי או... היסטורי, כן, היסטורי הפרחי. לא סוג היסטורי הפרחי. לא, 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 אתה נפל היה לנו. תושב בית שאן. נו, טוב. עוד אחד, עוד כמה מימון, אחד ודוד דבש. היסטוריה פרחי, אני עולה בעמוד 6 ואני הולך לחלק התחתון של דבריו. אומר, יש שם 3 שורות מסוף דבריו של היסטוריה פרחי. ומהרב ברוך זיכרונו לברכה אמר אליי בירושלים שרבינו יחיאל הגדול ז"ל פסק. אני לא נכנס כרגע לפסק, אני לא חשוב. רבינו יחיאל הגדול זה רבי יחיאל מפריז, נכון, כן? עכשיו, סיפור מעניין. משהו לחיפה גם. רגע, נכון. ואתה קופץ. לוקל פטריוטיזם הזה, זה ממש נורא. עמית, לא מפסיק להיות שמח, מה שזה אמרנו שנבי מוסה זה מקום חשוב, מרגיש ככה מיד הבית, זה... הלוקל פטריוטיזם היום מוצלו ככה חיים פטריוט. רבי יחיאל מפריז. רבי יחיאל מפריז היה רבו של מהר"ם מרוטנבורג. מהר"ם מרוטנבורג עלה, הסיפור המפורסם, רצה לעלות לארץ ב-1286, תפס אותו הקיסר, לא הגיע לארץ. כן, הסיפור מפורסם, ידוע, לא צריך להיכנס אליו. כן, תלמידו רבו. הוא תלמידו של רבי יחיאל מפריז וחתנו. ופה אני נורא רציתי לומר ש... איך קוראים לזה? שרבי ברוך היה בנו, כי רבי מאיר בר ברוך, בן ברוך, אבל לא, הוא לא, כן? שמעתי מהרב ברוך על רבינו מאיר רבו, מהר"ם מרוטנבורג, כן? שפעם אחת הביאו לו אורז יפה, עמד הרב ישרם, אמר שם ארץ ישראל הוא. כלומר, ב-1315, כשהיסטוריה פרחי נמצא פה, הוא פוגש אשכנזים. הקדש האשכנזים מאז ומעולם הוא פה. עכשיו, יש פה סיפור גדול, ישראל יובל כתב מאמר בשעתו על הקשרים בקהילת נירנברג לאזור פה, וכל מיני דברים כאלה. יש פה תופעה של אשכנזים שנמצאים כאן. מאיפה באים אשכנזים לירושלים? הכוונה ליהודים מגרמניה. לא מזרח אירופה. לא רוסים ולא פולנים. לא, זה אוסטיות. איפה מגיעים אשכנזים לירושלים? צריך לומר, אין כמעט פעילות בארץ ישראל ב-1290 שנופלת עכו הצלבנית עד סביב 1320, פחות או יותר שקט, אין כלום. אז מאיפה באים יהודים ממוצא אשכנזי לירושלים? אולי הם היו סתם זורק. מה? הם היו אסירים שבמססלב לקחו אותם כעבדים כלשהם. אולי הם ברחו וחזרו? והביאו אותם לפה, משכו אותם פה. טוב. סתם זרקתי השערה, לא יודע. ההשערה של עמי זה שהם שבויים משוחררים וכן הלאה. יש את ההשערה שלי. תרצו, תאכלו, לא תרצו, לא תאכלו. שתי קהילות משגשגות בעקבות נפילת הממלכה הצלבנית. זה צפת וירושלים. בשתיהם מוצאים אשכנזים. להערכתי, חלק מהיהודים שחיו בעכו וחיו בצור טרם נפילת הממלכה הצלבנית, שמבינים שהממלכה הצלבנית עומדת ליפול, קם נטוי שהממלכה הצלבנית נופלת, עוברים לפנים הארץ. הם אלה שבאחנו ובצור ובצידון הם היו גרמנים? יודעים מעדות גרמניה? יש לנו תיאור נורא מעניין, מופיע בספר שיצא אחרי מותו של צבי אילן,
אז הוא הביא שם כמה קטעים על תעודות, של תעודות גניזה שצבי אילן חקר. בין היתר הוא מביא תעודה על צפת, ליתר דיוק על עמוקה, ושם הוא כותב שנשתדל בתיקון הקבר, אני לא יכול לצטט את זה עכשיו במדויק, הרב שם טוב בן גאון מסוריה, שזאת עיר בספרד, והיו עמו הלועזים הנכבדים מצרפת, מאשכנז, מצרפת ומריפת ומספרד ועוד כל, הוא נותן את הרשימה. אז יש שם פירוט שלם, כלומר אשכנז, אשכנז במובן הצר של המילה, זה לא מדובר פה על יהודים אשכנזים כל זה, אלא יהודים דוברי גרמנית, פלוס מינוס, כן, זה מה שאנחנו קוראים לזה אשכנזים. והוא כותב שם, אותו מחבר של כתב הגניזה, אומר, ואתה באבונות נותרו מעט מהרבה. להערכתי זה כתב גניזה שנכתב אחרי המוות השחור, אז נותרו מעט מהרבה. אבל שוב, זה מדובר על קהילה שלהערכתי נבנית מחורבנה של צור או אקו של שתיהן, ואז מגיעים לשם, ולאחר מכן רבים מהם נפגעים, וגם לפה מגיעים לירושלים. ירושלים זה בכל זאת מקום אטרקטיבי מספיק כדי לגרום לאנשים להגיע אליו, ומגיעים יהודים אשכנזים ומתיישבים בירושלים, והם אלה שבונים, כלומר בונים את היישוב היהודי בירושלים בתחילת המאה ה-14. כלומר, קשה לי לעלות על הדעת מישהו שיגיע ממקום, מאשכנז, יגיעו יהודים רבים בתקופה הזאת, שיהיה להם הקדש, שיהיה להם את כל זה, בלי שיהיה להם את הנוכחות של קהילה פה בארץ. אני לא יכול לחתום על זה ב-100%, אבל נראה לי הסבר. ולפני זה שבאו ליעקובון, באו עם הצלבנים או שבאו לפניהם? לא הבנתי. יהודים אשכנזים שבאו לארץ. האשכנזים התחילו במאה החמישית, שישית. לא, צלבנים, צלבנים. אז הם תפסו טרמפל הצלבנים? כן. למרות שהצרפתים די הרגו אותם, לא כל כך... אני חושב שהייתי ברור, אמרתי שכן. לא רגו את כל הקיר, אז אחד כאן אחד. לא, ההוא שלא שומע הגיע לארץ, תשומע שיש הרבה כסף. כן, הגיעו, די, הגיעו. זה מי שעל הדרך הורגן. אוקיי, בקיצור, 1315 יש פה רב אשכנזי, יש פה אשכנזים לאורך המאה ה-14, להערכתי, יש סבירות שזה שרידי קהילת הקהילות היהודיות שחיו בערי החוף בממלכה הצלבנית, עם חורבנן של ערים אלה, כי הרי הממלוקים הורסים את הערים האלה, האנשים האלה עוברים לערים אחרות, המסע לאירופה חזרה הוא קשה להם, הוא לא כדאי להם, או אין להם לאן לחזור, וגם כן לא כזאת מציאה גדולה להיות באירופה של סוף המאה ה-13 ותחילת המאה ה-14, אז הם נשארים פה, תחת שלטון הממלוקים, ובסדר להם. ויש להם את החצר שלהם ואת ההקדש שלהם, ואז מגיע אותו בחור ורב עם הקהילה, ואמא שלו מקדישה את המסגד, ואיזשהו מקום באמצע המאה ה-14, המסגד הזה נבנה, ולהערכתי כל הזמן הזה בית הכנסת נמצא כאן, והרובע נמצא כאן. ואני לא רוצה להתווכח פה עם הסיפור של ריינר, הוא עושה עניין של הישיבה שלהם בציון. אומר רבי עובדיה מברטינורו באופן הכי פשוט שיכול להיות, כן, שהוא מתאר איפה יושבים האשכנזים, היהודים, הם יושבים בציון. הנה הוא כותב לקראת החצי התחתון של הפסקה הראשונה, לא חצי תחתון, חמש שורות מהסוף, רחוב היהודים ושכונתם היא גדולה מאוד, והם יושבים בציון. פשוט. עכשיו, כשרבי עובדיה כותב... ציון, ציון השם כללי ל... ירושלים. ירושלים.
לירושלים ולא להר ציון, ולא להר ציון. צריך להבין שהר ציון, בין הר ציון לבינינו הם חומה. כלומר, זה 150 מטר. זה 150 מטר. לפי מה שאמרת, אני רק רוצה להבין, כי עצם הקמת הממלכה הצלבנית פתחה מעין קו ספנות שיהודים פשוט עלו לארץ. בסדר, בערך. משהו כזה. כן. טרמפיסטים. ספקי שירותי אור. כמו שהם הגיעו לבומבי ולכל מקום. בקיצור, זה הסיפור בגדול. כלומר, כשאנחנו מסתכלים על איפה יושבים היהודים, להערכתי, כל הסיבות הטובות להניח שהם ישבו במקום הזה. מי שרוצה לראות את כל הפרטים הנוספים יתכבד וילך למאמרים האלה בקתדרה. אמרתי לכם, קתדרה 129, 132, 136, שם ויכוח לא מת עליו, אבל בגדול אני חושב שיש לי על מה להתבסס כאן. אני אומר את מה שאני אומר גם בגלל מה שאין שם, וגם בגלל מה שיש פה. ומה שאין שם זה שאין זכור של יהודים שם בעצם. ומה שם? בהר ציון, ליד קבר דוד, אין אזכור ממשי של יהודים, ופה יש אזכור של יהודים, ואני חושב שהקישור בין היהודים האשכנזים של רבי עובדיה עם ההקדש לבין היהודים שחיים פה נראה לי הגיוני. אני לא בטוח שזה נכון, אבל אני מקווה שכך. בקיצור, אם אנחנו סוגרים את הסיור הזה ואת שלושת הסיורים, אפשר לומר, היינו היום בירושלים הממלוכית, ראינו איך היא מתפתחת, ראינו את ההתפתחות שלה מ-1250, שעה שהממלוכים מאוד מאוד פסיביים בפיתוח של העיר. 1320 ראינו את הפיתוח היפה של גם האזור המסחרי וגם הבניינים היפים וגם כל מה שאנחנו מכירים היום של ירושלים הממלוכית. סגרנו את העניין עם היחסים הבין דתיים של הבנייה הממלוכית במאה ה-15 של הצריכים מעל המבנים הקיימים כבר, כן? באים ובונים צריכים כדי להביע את העליונות של האסלאם על הנצרות, בוודאי שעל היהדות. סיפור גדול מאוד שקורה פה עם בית הכנסת הזה לאחר מכן. בית הכנסת הזה ייסגר עוד כבר בתקופה העות'מאנית, סיפור אחר. כן, אגב, השנה ימלאו לו 750 שנים בדיוק. כן, צריך גם את זה לציין. לרמב"ן. לבית כנסת הרמב"ן, כן. בדיוק. בהנחה שהוא דיבר על זה. כן, אבל לכניסתו של הרמב"ן לירושלים בוודאי, בהנחה שהוא דיבר על הבית כנסת הזה, אז כן, לדעתי, אין שום סיבה להניח שאחרת. זה כנראה. כן, פה כיפה, זה... הבניין הזה נהרס. כלומר, ב-1474, כמה שנים לפני שהיא היה פה, באו המוסלמים והרסו את הבניין, וכמו שאומר רבי עובדיה, בנו את הבית וגדל כבוד האחרון מן הראשון, וכן הלאה וכן הלאה. הייתה פה בנייה מחודשת של הבניין הזה. כן, זה בסדר, אז אין כיפה. זה מללכת מזה ולהסיק מסקנות. הבניין הזה נבנה ונהרס כל כך הרבה פעמים, של לבוא ולהסיק מסקנות של מה שהיה ב-1267 ולהגיד למה הוא לא נראה בדיוק אותו דבר, זה לא משהו שהייתי בונה עליו יותר מדי. והמקורות, במיוחד הפרנסיסקנים אגב, שעוסקים בהר ציון, בכלל לא מזכירים יהודים. כן, ויש שם המקורות שמדברים על כל חלקה וחלקה בהר ציון, ואין שם יהודים. כן, אז שם בחוץ. אז עם כל הכבוד, אני לא נופל מהכיסא מהדברים האלה. והאם זה פה? סביר לי שכן. להוכיח את זה מעבר לאמצע המאה ה-14 אני לא יכול. זהו. כן, בהרצאה השנה שעברה דיברת על המבנה הצלבני, הרשתות. כן, שהמבנה פה למטה. אני לא זוכר מה דיברתי, זה היה מזמן. פרה היסטורי.
זהו, אבל זה באמת המצב שבו ירושלים נכנסת לתקופה העות'מאנית ומשם היא כבר מתחילה את העיר הקדם מודרנית, את מה שאנחנו מכירים היום, זה להזדמנויות אחרות. אינשאללה ניפגש בשמחות, זהו. תודה רבה. אתם להחזיר את המחשבי שמיעה? מחשבי שמיעה.